נגד המלחמה, נגד שפיכות הדמים, בעד לשבת ולהגיע להסכם. חוזרים לשולחן משא ומתן! חוזרים לשולחן משא ומתן! ובאתי אולי בתקווה שהקול הזה יישמע, הקול השפוי הזה של... אנחנו לא מפגינים נגד הצבא ולא מפגינים נגד חיילי צה"ל. אנחנו רוצים לראות אותם איתנו ולא מתרוצצים בדם במלחמה שאין לה סוף. המלחמה הזאת היא הדבר הכי גרוע שקרה בישראל והורס אותנו. אנחנו כאן כי אכפת לנו מתושבי עוטף עזה, וכן אנחנו כאן כי גם אכפת לנו מהפלסטינאים שחיים בתוך עזה. אנחנו עושים טבח בעזה. לפגוע באנשים חפים מפשע, אני נגד כל זה מלחמת, אני חושב שצריך להפסיק מהר את המלחמה. ולא מוכנה לדבר, שרק ידעת לדבר ולעזרו את הנשק. משה!